שלנו זה קשת של שירים ושירים טובים. אז בבקשה לעזור מהקשת. נראה, מה אתם חושבים? אם הבעיה במקרים את השירים, אני אוהב שוקולד? כן! אז בואו נראה, וגם את יד בשירים, בואו נראה. בטח שכחת את השירים. ראיתי כל השבוע. אני זוכר שירים בגן שהייתי ילד, את
Tapos lagi ko sa ito. Ayan. ¡Gracias!
Okay.
Con la
ואנחנו תמיד נחכה לכם כאן ללמוד המון המון אהבה.
תודה רבה לכם הורים שהייתם כאן איתנו, שנתתם בנו אמון, שהשארתם כאן את האוצרות שלכם כל בוקר מחדש. תודה רבה על המתנות שהבאתם לנו במהלך השנה, וגם אנחנו רוצים לתת מתנות, אבל לפני כן מיד את רוצה להגיד כמה מילים, אנחנו נראה את המתנות שאתם מקבלים. אתם זוכרים שטניה באה לצלם אותנו תמונה מיוחדת? אז הנה התמונה המיוחדת שכל אחד מכם יקבל. זה של בר, עוד מעט אתם מקבלים. ויש לנו כאן ערכה לקבלת שבת, כדי שתוכלו לערוך קבלת שבת גם בבית עם אבא ואמא. אז הבנות מקבלות מטפחת עם השם, והבנים מקבלות מטפחת עם השם ופרמטים ודורות. ויש כאן יצירה מיוחדת ומעניינת שהכנו, זה יכול להיות שלט אפילו לכניסה של הבית או לכניסה של החדר, עם השם שלכם, מיה, וציור מקסים שצילבתם, ועוד ברכה קצרה שכתבנו. בסדר? אז עוד מעט כולכם תקבלו את המתנות האלה. ליאת, בבקשה. בר הגיעה סוף שנה, לא הספקנו למצוא את דבר בזמן, אבל הבאנו קורבן שמח. אז בציון אירוע חשוב זה, ברצוננו להגיד כמה מילים לצוות הגנה שלנו. סימה היקרה. אנחנו רוצים להביע את הערכתנו ותודתנו על הליווי והתמיכה לאורך הדרך, על הדאגה והמסירות. הילדים לא יכלו שלא לחוש את הביטחון שלנו בפותח השבתה עליהם, תמיד רגועה, תמיד מרגיעה, מזינה ומאזנת, מטפלת, מחבקת ומאזנת. מתייחסת ודואגת לכל ילד באופן אישי. בגרותך וניסיונך, שבו שלווה ושקט על ילדינו, ועלינו ידיעה גבוהה שיש עוד ימציב, בשל ובוטח, שעלה ושאר להישאר בנים. תודה רבה, ואהבה גדולה. נטליה יקרה, הילדים שלנו עברו בעולם תהליך ארוך ומורכב של בלעדים שלנו. את תמיד הייתה, ולבות, לחבק, ללכת, לתת מילה טובה, להרגיע לחברים ולהדבר. ילדינו לא יכלו שלא לחפש את קרבתם, ולהימשך לנועם, ליופי, לחיצורי והתנועים של הלילה, להגינות ואף לאמור. נוכחותי הפסיפו נדרך מאוד מיוחד של יכולת להיות משמעותית לפי עצמית והנחה. מיועדים את מאוד על ידך ועל הערבה הרבה שאנחנו עובדנו. אנו מרגישים שגם אנחנו היינו שתקפים שתת לגדילה ולצמחה האישית שלה, ושמחנו ללוות את כל המשמעותים כה חשובים כך תורמם ועדיון, תהיה בשעה טובה ועדיונות נפלאה, תינוק או אפינוקית ועמידה. מותר לגננת האהובה. התאספנו אתם כולנו כדי להתקרב ממנו. בשם כל הילדים וההורים, רוצים להגיד לך תודה אמיתית על החיבוק, הנשיקה, קריאת ההתלהבות. קריאת ההתלהבות שקיימה כל בוקר את פני ילדינו מכניסתם לגן. על תחושת הביטחון שנמצאה בנו ההורים שהגענו את ההורים בדרך להבנה. תוך ידיעה ברורה שילדינו יקבלו על הצד בתור הרבה. על העין הפתוחה, הרואה הכל, החל מחבורה על פני האור, דרך סמלה עובדת חדש, דרך עקב פחד שהתעוררו פתאום, וכלה בהתקדמות הייחודית בכל ילד, בתהליך הארוך והמורכב של הגדילה הזאת. הילדים הגיעו תמיד עם תחושת שיטחון ושמחה לגן, וחוויה שיש מי ששומר עליהם, רואה אותם, מתייחס אליהם, כפרטים וכפרוצה, ונותן להם את המענה הפיזי והרגשי המדויק, לא מספיקים ועובדו רואים. בתהליך מקביל גם אנו, ההורים, חשנו את החיבור, הגעגה והליווי הצלות של עצמתנו, בתהליך המדהים אך המורכב כל כך של הוכחתנו להורינו, בתחילה לפעוטות, והיום לילדים בוגרים מלכים, שמחים וחכמים. תמיד נענית לכל שאלה, נשאלה, ליאת, שמה, בבית עוגן מרגיע ובדיע ובטחות כל החששות שיגברו בנו מבחינת בדיעה. היו מרקשי, כמו בחיים, צוות משמעותי שעזרנו, שעורים כאלה ואחרים שלא פעם עברו בנו דעות הסרבות, ובזכות הנוכחות היציבה שלה, המשען והגשת של נביץ, ילדינו צלחו את הקשיים בקלות ובטבעיות. ואנו כהורים נשארנו עם ההבנה שלא נוכל תמיד להתכונן ולעצור ולמנוע כל שפות וכל שלא הורים בערב. וילדינו, אולי יותר קל מן הלב בערב. למרות את זה שיגדות והחשש העצום ממה יהיה בחנה ואלו דברות נשבור לנתך הדרך. החוויה הראשונית שלה זה שהיא מותמות הראשונה שהיא עובדת לא שבור.
יפה וטעימה. ולפני כן, מה לא לשכוח? את ה...